לא, תספרי לה כאלה מה אנחנו פה. אין לי מושג, יורד גשם, קר לי, אני מתה מייפות, אני הולך לישון עכשיו. יש פה את אילן מאחור, אילן, מה אתה עושה פה? תאמין לי שאני לא יודע. ככה, ככה, ככה. נחל פרצים, חוזרים לנחל סדום. אל תגלה לאף אחד. קוראים לה אלונה המשדרת, עכשיו תגידי לו למה. את משדרת? הכל בסדר. 10 דקות לתזוזה. מה אתה אומר? זה מקום סודי. שאלונה פשוט בקושי עוברת שם. קורעת לנו את התחת. כן, מה את עושה שם בדיוק? מה אתה עושה שם? מה, את הפוכה? אתה נשמע סיכומים. תשמע, היה אחלה, היו דרכים מהנות, היה הרבה נוף יפה. עכשיו תגיד משהו רציני עכשיו. להגיד משהו רציני? קשה במה. נדבר עם מישהו אחר. אלונה, הגיע זמן הסיכומים. אני נותנת את הטיול הזה 9 מתוך?